לפי המחקרים בעולם, הכפפות ואפילו מדידת החום הדיגיטלית בכניסה לא רלוונטיות יותר לעצירת המגפה, אז נשארנו עם ריחוק פיזי, וכמובן עם מסכות שאמורות לשמור עלינו עד בוא החיסון. ויש עוד זמן עד לזה, אז הגיע הזמן שנתבונן על המסכות האלה מאוד זווית. לילה טוב, יואב זהבי, כתב חדשות החוץ. לילה טוב, רובי. אתה לוקח אותנו לסין. כן, בואי נדבר על המקום שממנו מגיעות הרבה מאוד מהמסכות שהאנושות צורכת בחודשים האחרונים. אנחנו מדברים על מיליארדים של מסכות. לנו כרגע אין, אבל אנחנו כן שומרים על ריחוק חברתי. סין וניו יורק טיימס פרסם השבוע, העיתון האמריקני פרסם השבוע תחקיר. הם ניסו לבדוק מה עומד באמת מאחורי פס הייצור של המסכות שמגיעות מסין. והם הלכו לאזור שבו חי העם האויגורי, זה עם מוסלמי שחי במערב סין. אנחנו יודעים שבעשורים האחרונים הממשל הסיני מדכא אותו מאוד. בין השאר הוא גם מכניס אותו למחנות ריכוז, הסינים קוראים להם מחנות חינוך מחדש. הם בדקו וראו שלפני פרוץ המגפה היו באזור הזה שבו חיים האויגורים, אזור שנקרא שינג'יאנג, 4 מפעלים לייצור מוצרים רפואיים, מוצרי הגנה רפואיים. היום אנחנו מדברים על 51 כאלה, לפחות 17 מהם מעסיקים עובדי כפייה, אויגורים, שנשלחים מסיבות כאלה ואחרות לאותם מפעלים. מה למשל יכול לקרות לאזרח שמסרב, או איגורי שמסרב לקחת חלק במפעלים האלה? אז תראי, לפי העדויות שיש לנו מסין, וגם משיחה שערכתי ומיד נראה עם אויגורית אמריקנית ששמה אירדה קשגרי, זה יכול להיגמר רע מאוד. בואי תראי מה יספר לי. Many of the times they'll be either sentenced to many years in prison. They will disappear into one of the concentration camps, as we've called it. And there's many various things that can happen where it can also affect their family members. So it'll their parents, their kids, their family members, anybody can be sent into a camp or disappear into one of the prison systems. אז בואי נדבר באמת על הלקסיקון, מחנות ריכוז. מה שהיא קוראת לו זה מה שהסינים קוראים להם מחנות לחינוך מחדש, או מחנות להכשרה מקצועית. הסינים מודים שיש מקומות כאלה. לפי תחקירים במערב, יש יותר ממיליון אויגורים שנשלחו למחנות האלה בעשורים האחרונים, רומי. עכשיו, מה שקורה הוא באמת שהסינים מכניסים את כל מי שבעיניהם סוטה מדרך הישר לאותם מחנות, והם מחנכים אותם מחדש. מה זה אומר? מלמדים אותם מנדרינית, אומרים להם תעמדו בהמנון, מלמדים אותם על הדגל, על ההיסטוריה הסינית. מעין, כן, מין חינוך פוליטי כזה, שיהיו חלק מהנרטיב הסיני, וזה גם מה שקורה באותם מפעלים שהאויגורים נשלחים אליהם. את זה גם הסינים אומרים, הם הראו לנו תמונות בשבוע האחרון שהגיעו מאותם מפעלים. אנחנו רואים שהאנשים האלה עוברים חינוך מחדש, הם לומדים מנדרינית והם לומדים בהמנון הסיני, הם לומדים על ההיסטוריה הסינית. עכשיו, חלק מהאוכלוסייה שם האויגורית היא באמת דורשת עצמאות. בעבר היה שם פעילות טרור, והסינים כל הזמן אומרים, כל מה שקורה שם, הפיקוח ההדוק שיש עליהם והכניסה למחנות האלה נובע בשל העובדה שאנחנו רוצים למנוע אפשרויות של טרור שם. אנחנו רוצים למנוע טרור נגדנו, נגד הסינים. וזה מגיע למחוזות רחוקים מאוד, כי למשל קרובות משפחה, או המשפחה של מי שדיברת איתה, שנשארה בסין, מאוימת ומוטרדת על רקע הבריחה. בוא נראה. ונכון, כן. אירדה סיפרה לי הסבתא שלה, הנה. My grandma, after my family had been very outspoken about the Uyghur issue, was harassed by government officials where they entered her home and pulled her out, put her down on her knees in the street, and searched her whole house for any sort of relation to us, and any pictures, any images, any letters, anything. And she's been harassed continuously and put on house arrest just because of the fact, and this is an 80-year-old woman, might I add, just because of the fact that she was related to us here in the US. אבל עכשיו האמריקנים מתערבים במה שקורה עם האויגורים בסין, לא? כן, אנחנו יודעים שחלק מהחברות הגדולות בארצות הברית, נייק, מייקרוסופט, אפילו סמסונג הקוריאנית, כן יש בשרשרת האספקה שלהם חשד שהם עובדים עם אותם פועלים אויגורים, פועלי כפייה, ועכשיו מחלקת המדינה האמריקנית באמת הוציאה הזהרה לחברות האלה, שימו לב, בדקו את שרשרות האספקה שלכם, אנחנו לא רוצים לתת יד לניצול של האנשים האלה, רומי, זה מה שקורה כרגע, נראה אם זה באמת יעזור בעתיד. תודה רבה, יואב, לילה טוב.